שאיתנו שם, חבורת ראש כרוב, שמחה להציג. למי יש לב בתוך הראש? לא חשוב. לכרוב. תמשיך. שלום לילדים שאיתנו כאן. שלום. שלום לילדים שאיתנו שם, חבורת ראש כרוב. זומי זוטו, זומי זוטו. די. הם הבטיחו לשתוק, אני מבטיח. שלום לילדים שאיתנו כאן. שלום. שלום לילדים שאיתנו שם. Thank you.
מוזיקה מבין אפילו ילד, האהבה תפתח את כל השערים להבנה, לשלום ולעולם מוצלח. הושט ידך לילד איתך ושירו כאן איתי, אולי תבין איך זה להיות כך כמו ברבר חופשי. מנגינה היא שמש, אהבה להיות כל חיי הם סמש, אהבה אותו. השיר נולד מאהבה, האהבה היא שיר, ומי שכל חייו הם מוזיקה יהיה תמיד השיר. חושב ידך ופתח לבך, כי אלוהים גדול, כי אלוהים יהיה איתך. אז שירה, אז שירה, אז שירה, אז שירה. מה, כולם מכירים אותי? אני השמש! מהשיר הזה וזה! מנגינה היא שמש! שמש? שמש! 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 חפש אותי, אני בן עננים, טועה חפש אותי, אל תוותר! חפש אותי, אני גבוהה גבוהה, ואם תמצא אותי לא תתקרר. קומקום שלא צפצף אף פעם,
הוא לא יכול היה לקום, יצא הוא מן הדעת. קום קום לי מים, מים לי קום קום, לכו לישון ואז פשוט לא תצטרכו לקום. קום קום לי מים, מים לי קום קום, לכו לישון ואז לא תצטרכו לקום. היה לי פעם חוט אדום, אך לא הייתה לי מחט. עם קצת רצון וקצת שלום נחיה כולנו יחד. היה לי פעם חוט אדום, אך לא הייתה לי מחט. כי איך אפשר למצוא חלום בערמה של שחר? כן, חוט בלי מחט, מחט ללא חוט, שיר ושיר, ואז תמיד תמיד רק תשמחו. כן, חוט בלי מחט, מחט ללא חוט, שיר ושיר, ואז תמיד רק תשמחו. שימו, שימו! מה אתה אומר? למה לדוב יש פרווה בצבע אפור? למה? באמת למה? כדי שלא יקפא מקור. מה? קלה, מה הבעיות? נשמי עמוק, מתחיד כל הגוף, תזמורת! מעשה בנוח ובתיבת הגופר, מחזמר בלי מערכות ובלי הנחות. נוח היה איש צדיק ותמים, ואיש צדיק ותמים, נוח היה איש צדיק ותמים, ולכן נשאר יבש. מי היה נוח? נוח היה איש צדיק ותמים, אולי הצדיק היחיד בדורו. ולכן כשהחליט האל להביא מבול על הארץ, קרא לנוח ואמר לו, עשה לך תיבת עצי גופר, הנני מביא את המבול, כל אשר בארץ יגווה, בו אתה וכל ביתך אל התיבה, ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל מין תביא אל התיבה. ראשונה הגיעה לתיבה הארנבת, שכן זריזה היא, ובעיקר תחתנית ידועה. שלום. שלום לך ארנבת. זאת התיבה המעוללה, אה? כן, זאת היא. אתה בטוח שזה די חזק נגד רוח ומבול? אם זה להפליג לחול? בעזרת האל, הכל יהיה בסדר. כשירדו המים, היונה תביא עלה של זית, וזה יהיה בסדר. מה עם גזר הכנת? ניץ גזר את אוהבת? ניץ גזר, גזר חי, מה זה חשוב? העיקר שיהיה מה לחרסם. תגיד לי, אתה שלי במקום טוב? כמו כל התאים. לא, אני מתכוונת אם תהיה שערה או משהו כזה. אם תהיה שערה, אז כולם בסכנה. אבל אני... כך שאין לך מה לדאוג עכשיו. בבקשה, בבקשה. אחרי הארנבת הגיע החמור שהכיר את נוח מן הכפר. הלאה, נוח, מה נשמע? בסדר. מפליגים ביחד, אה? שמע, אני רואה שאתה עסוק. שתגמור עם כל הטררם, קפוץ אליי, נשתה איזה כוסית, אה? גם החמור עלה לתיבה. התור היה ארוך, ורק לקראת ערב נכנסו לתיבה כמעט כל החיות. כשעמד נוח לסגור את הצוהר ולהרים את העוגן, נראה בקצה האופק חדקו של הפיל, שהגיע בנשימות יבדות ישר לכל. מפליגים. אני נורא מצטער! אני דואג כבר 3 חודשים מיום שהגיע כרטיס! נח! תשב, פיל. והפיל עלה לתיבה, והתיבה נטטה לצד. העביר נוח את הפיל לצד השני, מיד נטטה התיבה לצד השני. פיל, אני יודע.
יישב באמצע. אני יישב באמצע. ולא לזוז. אני לא לזוז. לא לזוז. והפיל ישב באמצע. אלא ששאר החיות לא ראו זאת בעין יפה. למה דווקא הוא באמצע? יאו. זה לא שאני מסכסכת, אבל הפיל שילם בדיוק כמונו. הוא אוכל יותר והוא יושב במקום הטוב ביותר. אני מכיר את נוח שנים. אצלו אין פרוטקציה, אין משוא פנים. הוא צדיק. מיותר לספר שהפיל הרגיש בכלל לא נוח. ניסה להתכווץ בכל הכוח. לא אכל ולא שתה, ומי שהסתכל עליו מקרוב ראה שעיניו היו ממש עצובות. יום אחד עלה העכבר מירכתי הספינה וצייך לבהלה. נוח, נוח, נסתרת בספינה. נוח, נוח, כולנו בסכנה. נוח, נוח, הספינה טובה, נוח. זה עיבוד לדעת. עוד לפני שגמרו לדבר, היה נוח בדרכו למטה. מה יעשה? איך יסתום את החור? הארנבת עלתה לסיפון, לבשה את חגורת ההצלה וצרכה. אימאלה! החמור נתן עצות ותפח לנוח על השכם. החתול עשתה עצמה ישנה. והפיל? הפיל ירד למטה, התיישב על החור, והחור... נסתם. ומאז קיים הפתגם. אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. נוח היה איש צדיק ותמים, איזה נוח הכי מפורסם בצבא? איזה? אבות, נוח! מה בבקשה לזוג הצעיר? ומה את רוצה יקירתי? מה יש כאן? אלור יש, תראה, יש דגים מכינרת. אה בון? יש קרואסון ממולא בשמפיניונים. אה בון? יש דגים יותר קטנים, הרבה יותר קטנים מהקודמים. ויש לנו מים. קובי, תזמין אותה, אני עכשיו עוד רגע. אני רוצה מהקרואסון עם מים. עם מים, קרואסון עם מים. מצאתי. חביתה. חביתה. מה יש? כל כך קשה להכין חביתה? לא, מה פתאום? חביתה וקלות. חביתה, לא. חביתה, אני צריך אסיסטנט. חביתה, אה? ממה עושים חביתה? מביצה. אוי, מביצה. נכון, ביצה. לא. ביצה, אלור, הביצה במתרנגולת? אוי? אלור, ביצה במתרנגולת? תרנגולת ביצה, אוי? יא מרת?
Alors... Oh, mon Dieu, vite, ça. Oui. Rac, les gars, avant. עכשיו הוא כשסוף סוף הצלחתי את הביצה לשבור, מזל שלא מצאתי אפרוח עד מקור. עכשיו ראו חבריה עם כל תשומת הלב, כיצד הכין פה חביתה, תסביע כל רעי. אלור, את המחוות הסימה עם שמן על האש, אבו. את רוף בקף את הביצה, אוי. פלפל ומלח יש, אבו. וכשהשמן יתחמם, את הביצה ישפוך, ואז בן רגע תתרומם, צריך רק להפוך, אבו. אלור. תביא את הלחם, את הלחם, הלחם למטה, פה, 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 את הלחם, אוי. הלכו. מה נעשה? נאכל. אנחנו נאכל אותו? נאכל. בואי נאכל אותו. אלור, תשימי כאן את זה, תקחי לחתיכה קטנה. ככה חתיכה את. נו, תפתחי את הלחם. תפתוח את הלחם. אלור. בבקשה, סנדוויץ'. גם לי סנדוויץ' אחד. אלור. מי שם? שרה. איזה שרה? שרה חוץ. מי שם? אני. איזה אני? אנימציה. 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 אנימציה זה סרט מצוין. חבורת ראש כרוב נולדה כדי לשמוח ולשמח. אי לכך נשמח לקבל מכם ציורים, רעיונות, שירים, וכל אלה התבשלו בחבית הכרוב הכבוש. הנה לדוגמה. זהו ציור ששלחה אלינו ענת בר-לב מתל אביב, אחרי שבשאלנו אותו, גילינו את הסיפור שמאחורי הציור. בבקשה. וכעת למשחק חבורת ראש כרוב, שנקרא כמובן? ראש כרוב. ראש כרוב, נכון. אני צריך שלושה ילדים. אתה, את ואת. שמך? אורי. שמך? אסנת. ושמך? שי. חנה, את מוכנה? הפקד. המשחק הוא פשוט בתכלית. אני שואל כל אחד מכם שאלה, מי שנותן את התשובה הנכונה מקבל מתנה. לא עכשיו ראש כרוב שכמוך, אני רק מסביר להם. לא עכשיו. ואם התשובה אינה נכונה, מקבלים ראש כרוב. כן? חנה. ובכן, אני אתחיל בסדרת השאלות הראשונה. מוכנים? כן. ובכן, מוכנים? איקון. אם תרצו. אין זו אגדה. מתנה. מי שתרח בערב שבת? ראש כרוב. אריה שאג? ראש כרוב. ראש כרוב. אתה נערוך סיור בזק ברחבי העולם על כנפי החידון. רוסית מדברים ב... רוסיה.
עוד מתנה. ערבית מדברים ב? מצרים. לא, כן, מצרים ו? ערב הסעודית. תני לה מתנה. מתנה. מגיע לה מתנה. ואיכן עוד? בארצות ערב. באופן כללי. תני לו מתנה. ראש כרוב. מתנה. ראש כרוב. טוב, ראש כרוב. בבקשה. איכן מדברים זולו? בזולוגיה. ראש כרוב. זולו מדברים באפריקה. זולוגיה. איכן מדברים יידיש? בארץ, במקור. באמריקה. ראש כרוב גדול מאוד! למה זה נכון? באמריקה מדברים יידיש, תני לה מתנה. חנת עובדת לאט. תפטר אותי, מה? מה אוכלים, רגע, רגע, מה אוכלים בישראל בפיתה? חומוס ופלאפל. יופי, מתנה. איזה משקה חריף שותים הרוסים? יין. לא נכון. מודקה, מודקה! רגע, רגע, עכשיו תני לה עוד ראש כרוב. בנוסף לזה עוד ראש כרוב אחד. מה שותים הסקוטים? יין. תני לה ראש כרוב. הסקוטים המציאו את הוויסקי. עוד ראש כרוב. עכשיו יש לי שאלה קצת ככה. מהו ההפך מלבן? שחור. נכון, מתנה. פליפר הדולפין, בבקשה. מהו ההפך מתקרה? רצפה. נכון, מתנה. יוצא לדרך, צאי לדרך, בבקשה, עם כל הקרוביות. מהו ההפך מגדול? קטן. מתנה, מתנה. שי, יפול לך עוד. קופיקו שכמוך ככה. מהי הנקבה של חמור? אתון. נכון, מתנה. ומהי הנקבה של... רגע, רגע, רגע. לפני שאני אשאל אותך את השאלה, את צריכה קודם כל להחזיק את הכל. ככה, יופי. ככה. נפל. אופריקו. זהו, ככה. מהי הנקבה של אריה? לביאה. נכון. לא ללחוש. תני לה מתנה. יאללה, מתקו את הים. והשאלה האחרונה. מהי הנקבה של סיר? סירה. יופי, תני לו מתנה. ומה ההפך מההתחלה? סוף. סוף. יש ראש השועלים וראש האריות. יש ראש עם תתלים וראש עם בעיות. יש ראש הממשלה והראש הכי חשוב. ולנו במחילה יש רק ראש של כרוב. ראש כרוב בגרוש אפילו לכרובים. או כרוב תגוש כחומץ לחבים. ראש כרוב חמוץ, ראש כרוב אל תתייעץ.